אלול עד מתן אוחיון, עבודה מצוינת של הבלם האשדודי, ומנטש משתמש בידיים, ועכשיו בחולצה נותן את חוק היתרון הבריזי, אולי עכשיו פנימה, ניר ביטון, איזו ביתה מצוינת, 25 מטרים, מניף את הרגל, מוצא את הקורה, הקורה מוצאת את הרשת, 1-0 אשדוד, 20 דקות מפתיחת המשחק. ארבעה אשדודים בחומה, שני אשקלונים מגיעים להפריע, הבאס עכשיו עם הביתה, עובר את שקל, עובר את החומה, עושה כאן 1-1, ביתה מצוינת של מחמוד הבאס, שתי דקות מפתיחת המחצית השנייה, אשקלון משווה את התוצאה. סרקי, איידמן עליו, עדיין סרקי מחכה למצוא את הפרצה, מצליח למצוא, סרקי מגביר את הכדור, נגיחה של אוחיון, וכדור הזה הולך פנימה, משה אוחיון עושה כאן 2-1 בדקה ה-67, מי אם לא מלך שערי הקבוצה, שערו ה-11 העונה, מקבל כדור מצוין משה אוחיון מאמנואל סרקי. אוחיון זה לא משנה השנה, פעם ברגל, פעם בראש. אוחיון עובר את החומה, מגביה לחווה, ושער נפלא של ניר ביטון, השני במשחק של ביטון, שער נפלא של הקשר של אשדוד. שחקני אשדוד לא מפריעים לשחקני אשקלון, לניע את הכדור בחופשיות, אולי עכשיו הבאס הולך על ביתה, איזה שער נפלא של מחמוד הבאס. 3 דקות לסיום המשחק, דקה 87, מחמוד הבאס, שער דומה לשער הראשון שלו במשחק.